Այժմ խոսք ունի ասելու Նոյան Տապյան հայկական կրթական մշակութային կենտրոնի մամլոք-քարտուղար Իսրար մեդիա արտակի գլխավոր խմբագիր պարոն Մենիկ Արսունսկին, խնդրեմ։ Նա կխոսի եբրայերեն։ ערב טוב, אורחים נכבדים. אני רוצה להגיד קודם כל תודה על מי שהגיע היום, כבוד ראש העיר של פתח תקווה מר רמי גרינברג, כבוד הקונסול של ארמניה מר דוד אלברדיאן, ראש הכנסייה הארמנית של יפו, כבוד הכומר טירן, ואגף הקליטה והעומד בראשה גברת ראיה ליטמנוב. תודה רבה לכם. היום, ב-24 לאפריל 2025, אנו התכנסנו בכדי לציין את השנה 110 לרצח העם הארמני. חפץ הגורל, והשנה ביום זה מציינת מדינת ישראל את יום הזיכרון לשואה ולגבורה. מדובר בדבר סמלי מאוד, לא רק עבורי, אני בטוח כי רובכם חשים זאת. הרי אין ועולם לא תהיה שום הצדקה לניסיון להשמיד עם באשר הוא עם. אדם הוא אדם, דם הוא דם. השנים עוברות להם אנשים אשר בדרך נס זכו לשרוד את התופת כבר אינם איתנו. דבר אחד מלווה וימשיך ללוות אותנו וישאר לעד בדורות הבאים, זיכרון. זיכרון של עוול נוראי, זיכרון של פני הצוררים ברגעי הזוועה שלא ניתן לתארם. אותם הצוררים שלא עצרו אף לשנייה ולא מצאו טיפת רחמים כלפי הקורבן שלא השכילו לראות בו בן אנוש. אך הזיכרון החשוב מכל הוא זיכרון של נס ההישרדות, וזאת כנגד כל הסיכויים. כעבור שנים רבות מאז רצח העם הראשון של המאה ה-20 והשואה שבאה בעקבותיה, העולם השתנה ללא ערב. אך עדיין גם בימי חיינו אנו, הנגע הנוראי טרם פסה מהעולם, ועדיין ישנם חיות אדם המנסות להשמיד